מתחילים בשלום. כתבה ריקי זקן. פה מברך לשלום. הפה מברך היום. הפה אומר שלום. ידיים מברכות לשלום. הידיים מברכות היום. הידיים מנופפות לשלום. חברים עם לב צועדים היום לשלום. כוחה של אהבה. כתבה ריקי זקן. יש כוח גדול מעלינו, כוח גדול משנינו. אף עם הרוח, נוקש עם הגשם, מרשרש בין עלי סתיו נושרים. מביא חיוך אל השמש, מצמיח פירות חדשים. יש כוח גדול משנינו, הנמצא על דל שפתנו. כוחה של מילה טובה. יש כוח גדול משנינו, הנמצא בתוכנו, כוחה של אהבה. שיר החברות. כתבה ריקי זקן. לחברות לא יום ולא יומיים, חברות זורמת כמו מים, מחיפה עד לירושלים. לפעמים עולה, לפעמים יורדת, בקרוסלה מסתובבת. חברות אוהבת, מרחיקה ומקרבת. לחברות מחשבה מתוקה עד ממש, בשדה תותים עם כובע קש. בצלילה לעומק עומקים, או רק עם הרגליים ברדודים. דעי לך ודע לך, זה טוב להיות חבר שלך. מילה חביבה. כתבה ריקי זקן. המילים באות מן הלב, מילים שאתה חושב, מילים שאתה כותב. מילה עפה מלב אל לב, משוגרת כמו טיל בלתי רגיל. מילה ישירה מהלב, משתוללת באוויר מבלי להתחשב. צונחת כמו פתית שלג, לבן ורך. צונחת קל,
ולאט. תוך כדי נפילה, לומדת לעוף. הנה באה מילה חביבה אל שדה של אהבה. אחד, שניים, שלוש, ארבע. כתבה ריקי זקן. אחד, רק אחד. הוא יחיד ומיוחד. שניים, רק שניים. טוב, כפליים. שלוש, מה טוב. שלוש, כבר רוב. ארבע, הנה בא. ארבע, והשמחה רבה. בחירות, כתבה ריקי זקן. ניצוץ של הבנה, פרי של חוכמה. אני בוחר באהבה, אני בוחר בנשיקה חביבה. להיות חופשי ומוגן, לחבק את כל ילדי הגן. אני בוחר בחבר, אני בוחר לחבק גם את האחר. חושב שהוא אחר, אולי האחר הוא אתה, הוא אני. כולנו אחרים, שונים אחד מהשני. כולנו אחרים, בוחרים בחיוך, לשיר שירים, בשפות מוכרות ובשפות זרות. שפת אם אחת, לאהבה בין כל השפות. בעולמנו הגדול, המסתובב, בגופנו הקטן, בתוך כל לב. ישנו אדם עם חלום, בוחר בשלום.
פרח רגיש. כתבה ריקי זקן. בגינה סוענת צמח פרח רגיש מדי. כולם צומחים פרה, רק הוא לא אחד מאלה. הוא פרח רגיש בגינה סוענת. עוברים ודורכים וחולפים ואומרים ושרים ועפים. פנו דרך לזקן, פנו דרך לתינוק, למסלול האופניים, פנו דרך להולכים על שניים. לא בחר פרח רגיש לצמוח בגינה סוענת. אם יכול היה, בוחר בגינה אחרת, במקום אחר. צמחיית בר היה צומח שר ומאושר, אבל הפרח לא בחר. בין פרחי פרה בגן צמח פרח סגור וביישן. אל תהסס, גש אליו אתה, כן אתה בעצמך, והוא עלי כותרת יפתח לכבודך. מילה מהלב. כתבה ריקי זקן. מילה טובה, מילה נכונה, בתוך הלב תמיד מוכנה. מילת ברכה, מלב אחר אל הלב שלך. בעלה אפלה, מילה ובלב נחלה. מילה מלב הלב יוצאת ובאה להתקרב. מילה טובה, מילה נכונה, בתוך הלב תמיד מוכנה.